האם הממשלה הולכת לנטרל ועדי עובדים מנשק השביתה? כי ראש הממשלה נתניהו, כך נחשף בגלובס השבוע, לוחץ על שר האוצר להכניס בכל זאת, כי הוא כבר ניסה קודם, להכניס לתקציב החדש את חוק בוררות חובה שיחייב עובדים בבוררות לפני שהם מחריפים את סכסוך העבודה. נתניהו טוען שזה יגדיל את הצמיחה של המשק ב5%, לא פחות. אז ככה, רמי הוד הוא מנכ״ל המכללה החברתית-כלכלית, ודוקטור מיכאל שראל, לשעבר הכלכלן הראשי של משרד האוצר. שלום לכם. קודם כל, רמי, אתה, מה רע בזה? שלא יהיו כל כך הרבה שביתות במשק, שתהיה צמיחה. כן, בוודאי, כי אנחנו רואים את התוצאה של 20 שנה של שחיקה ופגיעה בזכויות העובדים. אנחנו רואים את התוצאות של 20 שנה של ירידה באחוז העובדים המאורגנים. ומה אנחנו רואים? אנחנו רואים שיש יותר עוני, שיש יותר אי שוויון, ועכשיו אנחנו בקטסטרופה של היעדר צמיחה במשק. מדובר כאן בניסיון נוסף של נתניהו, שממשיך את הניסיונות שלו מהכהונה הראשונה שלו כראש ממשלה וכשר אוצר ב-2003, לפגוע בזכותם של העובדים לשבות ולהתארגן, שזה זכות יסוד במדינה דמוקרטית. אין הבדל בין הצעה הזאת לבין הצעה להגביל את חופש הביטוי או למנוע מעובדים בכלל להתארגן. מה רע, אבל שוב, מה רע בזה שיחייבו בוררות, כמו שלפני שמתגרשים, עכשיו מחייבים זוגות לעשות פגישות גישור, כך גם בעניין של שביתות? בוא נזכור מתי העלו לאחרונה את השכר של המורים במשק, כשהם יצאו לרחובות לפני כמה שנים. זה נשק יום דין, זה זכות יסוד במדינה דמוקרטית, ובנוסף לזה, העובדים בישראל בשנים האחרונות כמעט ולא משתמשים בנשק הזה. אף אחד לא מציע לבטל את זכות השביתה של עובדים. כל מה שמציעים זה לבטל את זכות השביתה של עובדים בשירותים חיוניים במונופולים ממשלתיים. עכשיו, לאף אחד לא עוזר שעובד בחברת החשמל או בנמלים או ברשות שדות התעופה יכול להשבית את כל המשק על ידי איום בשביתה אם הוא לא יקבל תוספת של עוד 10%. שזה קרה מתי? זה קרה כל הזמן. מתי זה קרה? כל הזמן יש איומים. בישראל חוקי עבודה הם חריגים לחלוטין ביחס למה שמקובל בעולם. בכל העולם הגבילו את זכות השביתה בשירותים חיוניים, כי הבינו ששם... אבל מי יקבע מאז השירות חיוני? בכל מדינה קבעו את זה. יש כאלה שקבעו למשל שירותים רפואיים, תקשורת, נמל תעופה, נמלים, רכבות. אם יהיה חוק כזה, רמי, אתה סומך על מי שיקבע מה זה חיוני ומה זה לא? בונה, איסור שביתה וחוק בוררות חובה בשירותים חיוניים קיימות או במדינות עולם שלישי או בארצות הברית, שהיא מדינה שאנחנו לא רוצים להתקרב אליה ברמת האי השוויון, למרות שכבר התקרבנו. נקודה שנייה, נקודה שלישית, זה מדרון חלקלק. מי מגדיר מה זה שירותים חיוניים? הוראה זה לא שירות חיוני, רפואה זה לא שירות חיוני, עובדים סוציאליים זה לא שירות חיוני. הרבה מאוד מדינות מתקדמות אוסרות על שביתה בשירותים חיוניים. להגיד שרק בישראל ובטורקיה זה שקר גס, זה להתעלם בכל החקיקה הבינלאומית. האם חינוך ורפואה ועבודה סוציאלית זה שירות חיוני? בוודאי שכן. לא, בוודאי שלא. אף אחד לא ניסה לאסור על שביתה של מורים. אתם לוקחים את זה למקומות מוגזמים ולא מייצגים. המטרה של הממשלה... כאשר רשות שדות התעופה... ומתי הם שבתו בפעם? הרי השביתות האחרונות במה... וכל הזמן יש עיצומים. והיום הם כל כך חזקים שהם אפילו לא צריכים לשבות. מספיק האיום בשביתה. אז רמי, מה אתה עונה על זה ש... רק בזכות איומים בשביתה, הם לא צריכים אפילו לשבות. הוא פשוט עצום. מדובר באיש קש ובדחליל שמכונה מחקר מהצד הימני של המפה וראש הממשלה כל פעם מעלים כדי להסיט את הדיון הציבורי מהבעיות האמיתיות שיש לנו. השביתות האחרונות שהיו במשק היו שביתות על שכר מינימום ונגד העסקה קבלנית. אני מזכיר לכולם שכל אחד ינסה לזכור מתי העובדים הנוראים והמופרעים האלה שדוקטור שראל מתאר שבתו. מתי זה קרה בדיוק? ניתן לדוקטור שראל. אני מזכיר לך, אחד הדברים שאפשר לעשות כדי להשפיע על הצמיחה כבר השנה, כבר בשנה הבאה, בימינו, זה בעצם הגדלת הגמישות הניהולית, הגדלת הפריון בשירותים החיוניים. כשנמל עובד... השאלה שנשארה באוויר היא רק, האם כל זה אפשר להשיג? הוא לא רק פוגע בתחבורה הימית. אני רוצה משפט אחרון בבקשה, בגלל שניתן פה הרבה מאוד זמן. אני חושב שכל אחד מהצופים שלנו צריך לשאול אותו, משפט אחרון? האם אחרי 20 שנה של ירידה באחוז העובדים שיש להם ועדים, האם אחרי 20 שנה של שחיקה בזכויות העובדים, בעבודה מאורגנת, בהפרטה וב... ובשיא של עובדי קבלן, יותר טוב לנו כציבור או יותר רע לנו כציבור? התשובה לדבר הזה ברורה. תודה רבה לשניכם. אני חושב שחילוקי הדעות הובהרו, ותודה.